Мацы, басар не отдадим, ванишев аля отсмоги шива. Витаем аля гака. Мы дарим дефин, лацом, и начтем.
Адам. Лифтуар бета хазе. עכשיו פיסוק קל בין הכפות הרגליים וברכיים ימין שמאל ועוד קצת ולחבק ברכיים שריפה, ברך ימין לפנינו, ברך שמאל יד. השוב במקביל לקו הזה. ובנשיפה אנחנו הולכים קצת באלכסון בצד ימין על המרפק על שתי מרפקים על הרצפה בצד ימין תעשו בצד ימין וזה יותר קל באלכסון Активаем бафронт. Шейфа лицмо. Бенешифа ляд ляд. Аля марпек смоль. Кодем ва ахарках аля марпек емин. Шар ли шаэр ва аля марпек ем. Лула лэпет. А, бесок. Кодем кул марпек ва марпек. Ваз. Цат палаксон ли цат смоль. И шахре. Яд ямин, альберах ямин, яд смоль, тиши мало, кактус. Тюньшон, лишахрер, поля лохацим, физиум, ментали. Ведерах катев смоль, лильхот
Господь боят ими была. Я для регламента. Я махну в ринге дальше. Бешейфа. Мабадмана. Нешифа ли камерга. Бешейфа ли камерга. Бешейфа ли камерга. ולהעביר משקל קצת קדימה, שאיפה, משאיפה לאחור, שאיפה קדימה, משאיפה לאחור, שוב שאיפה, משאיפה ושאיפה, ולעמוד עליה. ואנחנו מרימים רגלים בצד ימין, שאיפה ידיים, להוריד כתפיים ועוד צד קדימה, ולמתוח ברך שמאל, לנשום, לשחרר כתפיים. Дадим шифа. Лицат смол, лицат смол. Не шифа, ма. Шифа. Лицат баланс. Шифа. Шуф. Акшав, я длинный мишерек. Я смол, ляхо. Я смол, ляхо. Лицат смол, в. Ликофе, в берег. Акшав, я длинный кан. Бен, ידיים קדימה, ללכת, כף, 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 זה תנועה פוליטית הזאת, להסתכל קדימה, עדיין להסתכל, להסתכל, לפתוח בית החזה לכיוון הרצפה, ואז לשים או סנטר או מצח, לפתוח בית החזה, לשקוע מעלה, לנשום. ובשאיפה לאט לאט אנחנו עובדים, כן, אבל שש. שאיפה, כרגע, נשיפה, עוד פעם אחת, שאיפה, נשיפה. להעביר משקל קצת קדימה, שאיפה, נשיפה, ונעשה קצת ברגל שמאל קדימה, ולעבוד, וגם למחנה. שאיפה ידיים. שוב שאיפה לפתוח בצד ימין, שאיפה ידיים, שאיפה לצד שמאל, שאיפה ידיים, ולהוריד ידיים, לכופף ברך ימין, ולהסתכל ימינה, ולקחת בסוף, מי שיכול. ביחד, ידיים קדימה, מצח נגרן, לשחרר, לנשום.
בשאיפה לשבת על הכבים. למי שקשה לשבת, אפשר להגיד בישיבה נזכת. עכשיו אנחנו חוזרים לענדה 6. שאיפה, מבט מעלה, נשיפה לרגל, לגלגל בעונות, וכלב מבט מטה, ונשום כאן. 1, 2, 3, 4, 5. Носим капот реглайн бы яха, вылетам центр сук бен капота еда. Шейфа, рэгим дими маля. Нашифа, ликофе берегинин, в ללכת ברגל ימין שמאלה. ולהוריד. עכשיו רגל שמאל, מעלה, שאיפה. נשיפה לכופף וללכת בקונסטרוקציה הזאת. ימינה. יופי, להוריד. שאיפה, כבים מעלה, גבוהים, נשיפה, לשים אותם בצד ימין, ולשים עליו רגל ימין, יד שמאל קצת קדימה, ולפתוח יד. להסתכל קדימה, נשיפה לגופי ברכיים, צעד צעד קדימה, שאיפה. מה זה כאן? בטח, בטח, נשיפה, בטח, בטח. זה לא חם? לא חם. לא חם, זה צריך להיות, זה אי אפשר. בסדר, ביוגה. אז לא צריך. ברכיים ולשחרר גם. זה שירים צריכים להיות בחום. אז לא צריך, הכל. וללכת לאחור שוב, להוריד בכאן ולשחרר בעובר, אסנה דובר, לנשום, להשתיק דופי. ובשאיפה שוב עמידת 6. לגלגל בעונות, כלב מביט מטה. שוב, הכפות רגליים ביחד. לצמצם פיסוק בין הכפות רגליים. להצמיד רגליים, כן. שאיפה, כבים מעלה ושמאלה. לשים רגל שמאל עליו, רגל ימין קצת לפני כף שמאל, יד ימין מעלה. להוריד ולשחרר בובה. ושאיפה לעלות. ושאיפה. דרך הכלב אנחנו עולים, שאיפה, נשיפה, שאיפה מבט קדימה, נשיפה לכופף ברכיים, צעד צעד קדימה, שאיפה מבט קדימה, להרגע, נשיפה להוריד ראש ובשאיפה לעלות, נשיפה.
Шесть,
להעביר משקל הרגל שמאל, שאיפה, נשיפה, לכופף ברק ימין, ברק ימין מעלה, הצידה, ימין, שמאל, ברק ימין, הרגל שמאל. אה, ברק ימין, הרגל שמאל. ברק ימין, הרגל שמאל. אנחנו פוך? כאן. כן? פה? כן. רגל שמאל לאחור, רגל שמאל לאחור, שאיפה ידיים לצדדים, נשיפה או לחבק מרפקים או לעשות נמסטה הפוך, שאיפה מבט מעל, נשיפה להוריד ראש מעל ברכים, אחד לשחרר ידיים ולשים אותם לפני כף רגל ימין ושוב להוריד ראש אם אפשר ליישר ברך להוריד ברך שמאל אפשר לחזור אל המזור ולשים רגל ימין על עקב. שוב שאיפה, נשיפה להוריד ראש. כן. שתיים, שלוש, ארבע, חמש. לשים כף על רצפה. ולגלגל אצבעות רגל שמאל